עובד עליו למעלה משנה. תודה שהגעתם. ערב שמחת תורה, אלוהים ישמור. אבל אנחנו אולי נעשה קצת תקווה. ככה השיר הזה נשמע לפני 40 שנה. עכשיו תשמעו איך השיר הזה נשמע. ראי אנחנו שניים מספרים עומדים יחדיו ומתחברים או מתחסרים, כי סוף סוף הסימן משתנה מזמן לזמן. היה קשה כל כך עד שהגענו לעמוד יחדיו, וגם ידענו כפלים של אושר, גם שברים כאשר יקרה למספרים, גם שברים כאשר יקרה למספרים. גם אתה תחתינו, העולם קו שבר, אל תראי, אביתך מעבר לאותו הקו, ברח לנו עכשיו המחנה המשותף, ברח לנו עכשיו המחנה המשותף. אז אוקיי, ככה התחלתי בעצם, התחלתי לכתוב שירים לאירועים שהיו בקיבוץ, בעצם ככה זה התחיל. זה למשל שיר שנכתב לאחת הבר מצוות של אחד המחזורים שאני כבר לא זוכר אותם, זה היה בתקופת האבן, זה היה מזמן. ובשלבים מאוחרים יותר שרתי בכל מיני הרכבים. אחד ההרכבים ששרתי היה ביחד עם איילת, שאני עוד אזכיר אותה פה, היא כתבה שיר שאנחנו נשאיר אותו, ובתקופה הזאת נכתב השיר הזה, כעת על סיפון דמו של יונה וולך. כעת על סיפון דמו, אתהלך מוכת תאווה, חולת געגועים, לשוב לאן שהולך. כעת על סיפון דמו, אשלח כל עבד, נשיקה בדרך, ממנו אליי, לקשור רגש חד. אשחרר כל שפחת גירויי להרים, עוגן חושיי. כעת
על סיפור דמו לחמוקת אהבה חולה געגועים לשוב לאן שהולך שחרר כל שפחת גרועי להרים עוגן תחושי כעת על סיפון דמו מפליגה ספינת געגועי מרימה פרסווי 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 טוב, הערב הזה בעצם מסכם את היצירה שלי שהייתה בשנות ה-70, ה-80 וה-90. אחרי זה לא המשכתי, כאילו סגרתי באופן יחסי את הפרק הזה, אבל היו לי כל הזמן יציאות כי לא יכולתי לשלוט בזה, אז היו לי כל מיני הרכבים, ואני רוצה לומר ש... בערב הזה, אני רוצה, בערב הזה, צריך להזכיר לי מדי פעם, בערב הזה, אני גם רוצה לחשוף את האמנים שהשפיעו עליי מאוד, והבן אדם שהשפיע עליי הכי הרבה זה שלום חנוך, ואני רוצה להקדיש את השיר הזה לכל אותם קורבנות של האסון הנורא הזה שקרה לנו. עץ השדה, נתן זך, אם אתם מרגישים נוח אתם יכולים להצטרף. זה מחווה לשלום חנוך. 1, 2, 3. כי האדם עץ השדה אדם צומח כמו העץ האדם נגדע ואני לא יודע איפה הייתי ואיפה אהיה כמו עץ השדה יא אדם עץ השדה באש ואני לא
בחלקה של עפר, הוא מר לי בפה, כמו עץ השדה, כמו עץ השדה, כי האדם עץ השדה, כמו העץ הוא צמא למען, כמו האדם הוא נשאר צמא, ואני לא יודע איפה הייתי ואיפה אהיה, כמו עץ השדה, וגם שנאתי, טעמתי מזה ומזה, קברו אותי בחלקה של עפר, הוא מר לי בפה, כמו עץ השדה, שדה, כי האדם עץ השדה, כי האדם עץ השדה, אוקיי, אז הערב הזה מוקדש לשירה. רוב השירים, או כמעט כולם, הם שירים של משוררים ידועים. שמאוד אהבתי לקרוא בספרי שירה ולחפש שירים שמתאימים להלחנה, ויצאו לי כמה לא רעים. זה הקסם, שבכמה מילים או בכמה משפטים אפשר לתאר עולם ומלואו ורגש עמוק. מילים מתוקות, בפה מר תאמרי מילים מתוקות, לא ימתק העולם ולא ימעט, וכתוב בספר שלא נפחד שגם אנחנו נשתנה, כמו המילים בעתיד ובעבר, ברבים או בבדידות. עוד מעט בלילות שיבואו, שיהיה כשחקנים נודדים, האחד בחלום השני,
איזשהו פרק קצר ולספר לכם שהאיש שהשפיע עליי מבחינה מוזיקלית בצורה הכי דרמטית היה אחי יצחק סלע. אני לא יודע אם אתם מכירים אותו, אבל הוא נפטר ב-81, הוא היה אמן, הוא היה מוזיקאי, הוא היה משורר, ואני ניסיתי לחקות אותו ולעשות דברים שהוא עשה, וגם עשיתי דברים שהוא עשה. הוא השפיע עליי מאוד, ובכלל צריך להבין כזה דבר. ב-93 עשינו ערב בשבילו, וכתוצאה מהערב הזה השירים של יצחק סלע יצאו. הייתה להקה ששרה את השירים האלו והופיעה בערב הזה, והלהקה הזאת שאני הייתי חבר בה, והיו חברים בחיימקה והיו חברים בשלומית, אני לא יודע אם אתם מכירים, וטל קרביץ, והמשכנו להופיע, ותוך כדי שהופיע גם נכנסו שירים שלי וכמה נכנסו גם שירים של שלומית, וזה הפך להיות פרויקט אחר בסופו של דבר. אני רוצה להקדיש את הירח השם לאחי, המילים של אברהם חלפי. בבניין השומם ושומעים הקורות הלבנים ועתיד יודע אני הירח השם כי חתול שם בוכה בזווית לירח הלילה גלימה צהובה הירח הלילה מעיק על הלב כאילו יצא זה עכשיו מקובה של זונה מתגנב לפיגום יגלה את הסוד עוד מעט ויבוא את פניו הצנומים איש אחד בו לתלות ושעה תעבור עם אחות או זרה כמלאך מרחף בחלום ילדים ותביט ותראה בפינה השחורה את האיש התלוי בבגדים אני רוצה להצדיע לעוד שני אמנים שאני מעריך. מאיר אריאל, שהוא אחד משלנו, ופוליקר, שפשוט אין עליו. והם כתבו את
שלל שרב. אין שיר כזה. שיר מדהים. אתם מוזמנים. השרב הגדול, השמש חד לים הכחול, ורוח חרישית מגיעה, פנים וצוואר, נחיריים ודם. שני ציירים על החוף, רואים לאור היום את הסוף, ולהקת שכפים כמראה, שביס עפרפר כלטיפה על הים. היא לא יודעת כמה תוכל למשוך, היא לא יודעת כמה תוכל למשוך, וכבר חשבה לברוח מכאן, זה לא עניין, רק שאין לה לאן. והיא נרדמת בהקיץ, עם הראש לשם, ולא אכפת שכבר יבוא, ככה עליה יבוא, עם הגב לים, עם הראש לשם. אור החשמל מדנדן, ואת החושך זה מענב, אנשים יוצאים לחפש מקרה שיקרה, אם אפשר במקרה. שני ציירים על הבר, עוד לא מאמינים שנגמר, שפיסה רקדנית מרחף על בטן גליה, ולא במקרה. ובשדרות הפחד עובר גובר, בחצרות הפחד עובר צובר, פתאום היא מתרגשת נורא, סף מאורע, זה יקרה, זה קרה. העיר נפתחת לפניו, עם הגב לים, עם הראש לשם, לא אכפת לה כבר לגמור, לא נלחמת לעצור, עם הגב לים, עם הראש לשם. ירדן טל, זה הבן שלי.
יש איזה שוחד גם בבדידות הזאת, יש איזה שקר גם בהיות לבד. יש איזה אונס גם בעצבות הזאת, יש איזה עושק בעמידה מן הצד. עכשיו אני רוצה לצייר לכם תמונה. השנה 1974, אני מגיע להאחזות נחל נהרן, שם אני פוגש את אשת נעוריי, דפנה, ושמה, כמו בשיר הזה בהאחזות הנחל בסיני, שנעמי שמר מתפעלת ממה שהיא רואה בהאחזות נחל, אז בחדר השינה שלי הייתה הצטבה, ועל הצטבה היו ספרי שירה. ככה זה היה בהאחזות נחל נהרן. ואז פתאום נפל עליי מוזה כזאת פתאום, ובזמנים שהיה לי זמן הייתי יושב וכותב, ויצא לי מין בלוז כזה, אני רוצה שתשמעו אותו. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. מביתי הישן לא נותר עוד, אלא זכר כמיהה עמומה, משרתות מזמרות כגיטרות יחפות עם שקיעת החמה, יושבות על שלבי הבית מדונות שמנות
מראה כפרי, מקרתן מרשרש בשלכת, מרשרש כל נישור אגסיו, פוסע קיסר ממלכת, האדון והקומה וסב. בן סולומון. תחנה אחת על הדלת, להסתיר את הפרי הגנוב, מחלפות מהירות תצילנה, על המשך הניגון העבוד. אז יקרא ויוחד בניבמת, וידו על צוואר הענן, ופורץ עד סוף מן הזמר, תשמעי מענן מביתי הישן לא נותר עוד, אלא זכר כניעה עמומה, ושרתות מזמרות כגיטרות יחלפות עם שקיעת החמה. איילת אוריה, היה לי איתה שיתופי פעולה במשך שנים, ויש לה השפעה ומקום ביצירה שלי, ואני רוצה להשמיע לכם שיר שהיא כתבה את המילים, אני הלחנתי אותו, ואני מזמין לבמה את ליאת טל לבצע את השיר הזה. ועכשיו. את
משנה, את מביטה ומסתנוורת, את מגנה, את מושיטה ומתמסרת, את משתחררת. עכשיו קרן. יש לך הפסקה ארוכה? כן. אז אם שמתם לב, אז רוב השירים שאושרו פה הערב הם היו שירים של מה שנקרא הדור השני של המשוררים, אבל זה קצת, יש בכל זאת שני שירים שלקחתי של הוותיקים, מה שנקרא, נכון? לאה גולדברג ונתן אלתרמן. אני רוצה להזמין את קרן ושתשמיע ביצוע של עוד חוזר הניגון של אלתרמן בביצוע שאתם לא מכירים. חוזר הניגון שזנחת לשער, והדרך עודנה נפקחת לאורך, וענן בשמה ואילן בגשמה, מצפים עוד לך עובר אורה. תקום ותישאת נדנדות, יעברו הברקים מעליך, וכבשה והילד תהיינה עדות, שליטפת אותן והוספת ללכת. שידיך ריקות ועירך רחוקה, ולא פעם סגדת אפיים לחורשה ירוקה, ואישה בצחוקה וצמרת גשומת עפעפיים. עוד חוזר הניגון שזנחת לשער, והדרך עודנה נפקחת לאורך, וענן בשמה ואילן בגשמה, מצפים עוד לך עובר אורה. והרוח תקום ובטיסת נדנדות, יעברו הברקים מעליך, וכבשה והילד תהיינה עדות, שליטפת אותן והוספת ללכת. כשידיך ריקות
דרכך רחוקה ולא פעם סגדת אפיים לחורשה ירוקה ואישה בצחוקה וצמרת גשומה אף אפיים לא תאמינו, אבל הכיף הזה עומד להסתיים. אני רוצה להתחיל להודות. יש פה חבורה של אנשים שמגיע להם. קודם כל אני רוצה להודות לבנות, לקרן, לליאת. להודות לצוות ההגברה, לאסה ולאלון. אין אנשים כאלו. אני רוצה להציג את ינון טל, שיודע לעשות הרבה קסמים. אני רוצה להציג את סתיו על הבאס, סתיו סולומון. ואת המוזיקאי הנפלא הזה, ירדן טל, שיודע לעשות הרבה דברים. אני רוצה להודות לגליה, שממש לא נתנה לזה ליפול. כל הכבוד לך, וגם לאלון. בבדידות צועקת כשהיא עד שהיית שותקת. את הלא נוחמה לבדידותך. בבדידות צועקת עד שהיית שותקת. דרך העולם להתיר מי אנחנו, כי נתיר את המותר. לבכי בקשר שכוחו ככור העכביש. לא לרשת בנו עינה, שם לרשת לא בכוח. לא בכוח, לא בכוח. כמונו מה שכאן בינינו רק דממה צועקת. את שהיית שותקת כשהיא גם לי אין עוד מה לומר. את שהיית שותקת כשהיא גם לי אין עוד מה לומר. ירדן טל.
מתגמשת לא בכוח, לא בכוח. כמונו מה שכאן בינינו רק מה צועקת את שהיית שותקת גם לי אין עוד מה לומר את שהיית שותקת גם לי אין עוד מה לומר תודה רבה לכם, זה היה כיף. תודה. חיים טל. בן סלומון, המפיק המוזיקלי, הדגול, שעומד מאחורי הערב הזה, ואי אפשר לטעות בנגיעות שלו בשירים שלי. הוא גדול. הוא גדול. עוד שנייה אחת, יש פה אמירה חשובה. יש פה בוא תשב. כן. שלום, אני הבן של ירדן. תודה למשפחה שלי ולכל מי שניגן הערב. תודה רבה לסבא חיים שארגן את המופע, ולילה טוב לכולם.